אני גם מצלמת לך? כן, כן. דני, אפשר לצלם את זה או שזה חומר חסוי? בוא נצלם, בוא. אם זה חומר חסוי, אז תצלם, מה קשה? נטע, מה יש לנו? המוסד בהגדרתו, כמו הצבא, הוא בסוף מעצב ולש אנשים כדי שיוכלו לתפקד ולעמוד במשימות שהם צריכים לבצע. כן. ויש שם איזשהו קו מוקשה, איזושהי עמדות, איזושהי יכולת להמשיך למרות שאתה רואה בדרך אנשים נפגעים. זאת אומרת, אם יש משימה, ואני חושבת שכולנו בלי יוצא מן הכלל התנסינו בצד הפחות מוצלח של העיצוב הזה. הבנתי. תגידי. לא, אל תצלם מקרוב, אל תצלם מקרוב. אל תצלם מקרוב, אני אומר לך, אל תצלם מקרוב. זה שקט שאחרי המלחמה עכשיו, אה? כן, כי הוצאת את הזה. השחקנים יצאו לנופש. אתה יודע, אני מצלם ככה את הפדחות הלבנות, אתה רואה את זה כמו החרמון, אתה יודע, ערים מושלגים. זה במקום פלאש. צריך בעצם להיות מסוגל לשקר, לחיות בשקר, שכל ישותו תהיה שקרית, ואני צריכה שהוא יהיה בן אדם ישר, מאוד ישר. זאת אומרת, אני מחפשת אנשים שהם כל כך אידיאולוגיים, כל כך מאמינים בצדקת הדרך. המוטיבציה שלהם היא כל כך גבוהה שבאיזשהו מקום היא מעוורת אותנו. על השאלה, מי אתה יהודה אלבוחר? אני לעולם לא אוכל לענות. רק אתה יכולת. ומה שכן, אני יכולה להגיד תודה. תודה, סבא. מה הרצינות?